בסדר. עכשיו, אם אתה נגיד בכלא, בשבוע הראשון אתה מגישה שאת הקירות, אולי יש אפשרות לצאת. אחרי שגישה שאת הקירות, היית אין אפשרות לצאת, אתה אומר, טוב, אני בכלא. אבל מה, אתה לא רוצה אתם לצאת? אתה גם רוצה לצאת. אלא מה, שאתה מתחיל את זה. ואם אתה יום אחרי יום אחרי יום אחרי יום אחרי יום, בכלא, אבל אתה לא רוצה לצאת, אם אני אומר לך, טוב, אפשר לצאת, תגיד, מה, אני רוצה להישאר בכלא? יש לך את הרצון לצאת, אפילו של סקרנות, אפילו כסקרנות לצאת. כמו הציפור, בא, אתה דוגמה, אתה לציפור שייך, אתה מרגיש שאתה לא יכול לרוץ. כן, לדוגמה, בוא נגיד, ניקח, נגיד לדוגמה, להגיע לירח. אנשים אמרו, שאלו מישהו, דוגמה, אמרו למישהו, אתה רוצה את זה? סתם, לפני 300 שנה, 400 שנה, אמרו לי שאתה רוצה את זה? אמר, אני רוצה את זה כמו שאני רוצה להגיע לירח. כאילו, לא רוצה את זה, מה, אני משוגע למה שאני רוצה את זה, אני יכול להגיע לירח? אין אופציה להגיע לירח, לא רוצה את זה. אבל בתת מודע של האנושות היה רצון להגיע לירח, כי התאמצו בסוף. עכשיו, עוד דוגמה נוספת, נגיד ציפור, בן אדם נולד, רצה להיות סופרמן, ניסה, לא הצליח, אוקיי? אמר, טוב, אני לא סופרמן, לא יכול לעבור באוויר. אף אחד לא בא לפסיכולוג ואומר לו, דוקטור, אני בדיכאון, בגלל שלא יש לי כנפיים. לא, הבנת לך כנפיים, זה לא אתה. אבל מצד האמת, אנשים בדיכאון, כי הם בנו את המטוס. למה בנו מטוס? כי אתה אומר, אני רוצה גם כנפיים. את אותו פונקציונליות אני רוצה. עכשיו, אם זה לא היה בתוכו את הרצון להיות ציפור, הוא לא היה מנסה לבנות מטוס, הוא לא היה מנסה לבנות צוללת, אם הוא לא רוצה להיות דג. למה אתה בונה צוללת? כי אתה רוצה להיות דג. למה אתה בונה חליפה שיכולה לעבור דרך אש? כי אתה רוצה להיות חסין אש. אתה לא יכול להגיד, טוב, אני שלמתי עם זה שאני לא עובר דרך האש, אין אופציה. גם אם אין אופציה לעבור דרך אש, אתה אף פעם לא שלם איתה. בן אדם רוצה הכל כעיקרון, אקסיומה, רוצה הכל. לא משנה מה תיתן לי, אני רוצה גם את זה וגם את ההיפוך שלו. אני רוצה הכל כל הזמן בו זמנית. זה מה שאתה רוצה, זה כעיקרון, זה בבסיס שלך כבן אדם. זה ירגיע. וגם זה לא קודם כל צריך להכיר בבעיה. זאת אומרת שהפוקוס לא יהיה אם יש דבר כזה או אין דבר כזה, כי זה לא פותר את הרצון. אם אני חווה חיסרון, זה לא משנה לי אם יש פתרון או אין פתרון. אם אני רעב, זה לא משנה אם יש אוכל או אין אוכל, זה משנה שאני רעב. אם אני אגיד, מה אכפת לך, אין אוכל, למה שתהיה רעב? אז אתה יכול להדחיק את זה יום, יומיים וזה, אחר כך אתה אומר, לא מעניין אותי שאין אוכל, אני רוצה לאכול, לא אכפת לי שאין אוכל, אני צריך לאכול, אתה תאכל משהו, משהו או שאתה תמות, אבל אתה תלחם, אין, הדחקה לא, הדחקה עוזרת עד גבול מסוים. מבינה? אז קודם כל אני רוצה שתביני, במקום להתמקד בשאלה האם יש פתרון, תשאלי האם יש בעיה. כי אם יש בעיה, אז בוא ננסה למצוא פתרון, גם אם אין פתרון. ואם אין בעיה, אז מה אכפת לך אם יש עוד פתרונות? אין לי בעיה. מה הבנת? שכל זמן שאני מרגישה חיסרון, אז השאלה שלי צריכה, איך אני פותרת את הבעיה הזאת של החיסרון? ואם אין פתרון? אין פתרון. אז מה עושים? אז מתאמצים עוד יותר. מבינה מה אני אומר? הפוקוס, הבנתם? הפוקוס לא צריך להיות האם יש פתרון. לא בעיה, לא שאלה שלו, לא שאלו אתכם יש פתרון. אתה צריך להיות אמיתי עם עצמך. אם רע לך, תגיד רע לי, גם אם אין פתרון. אתה תפקידך להגיד את האמת. נו, ואם אני אגיד, מה זה עוזר? שנייה, כל חכה. כי אם אתה תהיה אמיתי עם עצמך ולא תפחד להגיד את האמת, אז אתה תמצא את הפתרון. הרעיון הוא פשוט. להיות אמיתי פירושו. אם טוב לי, אני אומר טוב לי, וגם אם יש 100 פתרונות, לא אכפת לי מהם. אני לא אומר, הנה, הם מוכרים בזול, אני חייב לקנות. לא, אני לא רוצה, למה שאני לא רוצה לקנות? אבל אם לא טוב לי, גם אם מוכרים הכי יקר, וגם אם אין לי כסף, אני אגיד את האמת, אין לי כסף ואני רוצה לקנות את זה. כאילו, שהפוקוס לא יהיה מה העולם רוצה. רגע, המציאות נותנת לי פתרון או לא נותנת לי פתרון? מה אכפת לך? אני שואלת המציאות? מה אכפת לך המציאות? את תחליטי מה את רוצה. אם לך יש בעיה, תפתרי אותה גם עם המציאות, אין לה פתרון. מבינת ההיפוך? כאילו, אל תתחשבי במציאות, אל תתחשבי, רגע, יש פתרון, אין פתרון, אין פתרון, מה אכפת לך מה המציאות רוצה? מה את רוצה? זאת אומרת, רגע, אבל מה זאת אומרת? אבל מה, אני לא יכולה להילחם במציאות. זה לא מעניין, את צריכה להיצמד לאמת. האמת היא שאת רוצה. ו...
ואם אין פתרון, אז האמת היא שמאוד רע לך. אבל לנסות להגיד, תראה, אין פתרון, אז כדי לא לסבול, אני אשקר ואגיד שאין לי בעיה. זה לא אמת, שקר. ואז אתה נשאר בבעיה. הרעיון הוא פשוט, המציאות תנסה לשכנע אותך שאין פתרון. למה? כדי לגרום לך לא לרצות את הפתרון. ואם את תגידי, והמציאות תעשה הכל כדי לשכנע אותך שאין פתרון, ואם את תגידי, מה, אני אלחם המציאות? אין פתרון, איך אני אלחם המציאות? אוקיי, את תשארי, בעיה. כי זה לא באמת פתר את הבעיה, זה שאתה אומר אין פתרון, זה לא באמת פתר את הבעיה, זה ישיב אותך עם בעיה רק מודחקת. אבל אם את אומרת את ה... עכשיו, לשקר, לשקר פירושו, רגע, יש פתרון? אין פתרון. אין פתרון. אז אין לי בעיה. את רוצה להתקדם? רגע, אפשר להתקדם? לא, אי אפשר. לא, אני לא רוצה להתקדם. זה לא נכון, זה לא אמת. אמת, זה אני רוצה להתקדם? רגע, אני, טוב לי 100%, אני רוצה להתקדם. אומרים לך, אבל אין פתרון. את אומרת, נכון, המצב מאוד גרוע, אני אבל רוצה להתקדם. כי זאת האמת שלך, כרגע. מבינה את הכוונה? תסביר מה. שכרגע האמת שלי שאני חובה רצון. אפילו אם יש פתרון או אין פתרון, אני עדיין חובה רצון. אבל מה זה שקר? שאני אומרת שאני חובה רצון, אבל אין פתרון. ואני חושבת שאין פתרון. אז אני אומרת, אם אין פתרון, אז אני לא חובה חסרון. זה נקרא לשקר. עכשיו, למה בן אדם משקר? כי אם הוא יגיד לעצמו את האמת, הוא מפחד להרגיש רע. הוא אומר, כי אם אני אמיתי עם עצמי, ואגיד לעצמי את האמת שאני לא מרוצה, אולי אף פעם אפילו לא מרוצה, ואני מבין שאני גם לעולם אולי לא יהיה מרוצה, אז אני כאילו הורג את עצמי לגמרי. כאילו, זה לא... כי השקר נותן לך אפשרות לברוח. כאילו, נגיד, תמיד רע לך, אז אתה אומר, טוב, בוא נגיד שלפעמים טוב לי, בוא נגיד שאני אשלם עם זה, בוא נגיד משהו. אבל האמת היא אכזרית כאילו. כי אומרת, לא אכפת לכם יש שם פתרון, אתה תגיד את האמת. רע לך, תגיד שרע לך. אבל אתה אומר, אבל אין פתרון, אם אני אגיד את האמת שרע לי, עכשיו, זה לא תגיד את האמת לאחרים, זה תגיד את האמת לעצמך. אם אתה אומר את האמת לעצמך שאתה לא מרוצה, ואין פתרון, אתה בעצם גוזר את דינך לסבל. ואם אתה תמיד תהיה אמיתי, ואף פעם לא יהיה פתרון, ובמקרה אתה תמיד לא מרוצה, אז אתה תמיד תשאר לא מרוצה, ממש רע לך תמיד. זה מאוד קשוח, נכון? אבל העניין הוא שאם אתה פעם אחת אומר לעצמך את האמת, אז אתה אחר כך יכול לצאת החוצה. אבל אם אתה מתחיל לסבן, לא, אני, מה פתאום, זה טוב לי, למה רגע, למה, באמת טוב לך? תראה, אין פתרון, מה, יש לך פתרון? לא, זה טוב לי. אוקיי, אז תשאר, אז מה שקורה זה שאז אתה נשאר כל הנצח לסבול. זה הרעיון. מה את מבינה? עכשיו שתביני משהו, האמת, תביני, אם את תהיה אמיתית עם עצמך, ייווצר אצלך רצון, והרצון יביא לך כך את הפתרון. את מבינה את זה? לכן הדגש שלי זה על האמת. קודם כל שתצמדי לאמת. לא אכפת לך מה יקרה, את נצמדת לאמת. וממילא יהיה לך רצון, וממילא אחר כך תביני גם את הפתרון. כאילו זה כל כך יכאב לה מזה שרע לה, שכבר תסכים להגיד שזה אחד. אז איך זה עושה? כן, עוד לא יודע, קודם כל אתה צריך להגיד את האמת. איך זה עוזר? קודם כל תגיד לעצמך את האמת, אל תשקר את עצמך. אתה חייב לך עם קצת. אה? הוא רוצה לגדל. אתה חייב לך עם קצת. סבבה, אבל רק תבין את העלויות. העלויות אומרות שגם אם יש פתרון, אתה לא תמצא אותו. תראי. המציאות אומרת כזה דבר. אם באמת תרצה משהו, ניתן לך אותו. גם אם אין פתרון, נמציא לך אותו. אוקיי, תחשבי את מול המציאות. אלוהים אומר לך, תקשיבי. אני אתן לך את מה שאת רוצה, אבל בתנאי שאת באמת רוצה אותו. עכשיו, איך נבדוק אם הוא באמת רוצה אותו או לא? איך נבדוק? נגיד לך שאין פתרון. נגרום לך לחשוב שאין פתרון. אין פתרון, לא יהיה פתרון, ונאיים עלייך. אני לך, תקשיבי, אם את תגידי שאת רוצה את זה, תסבלי. אם את תגידי שאף פעם את לא מרוצה, את תסבלי. אם את תגידי את האמת, את תסבלי. אז הבן אדם עושה, אומר,
לא, לא, אתה צודק, נכון, נכון, אני מרוצה, הכל טוב, הכל לטובה, טוב עמדי, ונכון, לא אכפת לי, לא זה, לא זה. אוקיי. אלי אומר לו, אוקיי, אתה מרוצה? טוב מאוד, שואל ככה. אבל אם אתה איש אמת, עכשיו, אם באמת אתה רוצה משהו, אם נגיד להיות אלוהים, אם אתה באמת רוצה להיות אלוהים, זה לא אכפת לך שאלוהים אומר אין אפשרות. זה לא מעניין אותך שאין אפשרות. אתה אומר, אני רוצה את זה, וגם אם אין אפשרות אני רוצה את זה. אלוהים אומר לך, מה זאת אומרת? עכשיו, כל מה שאני מסביר על אלוהים אומר לך, הנמשל של זה הוא מדויק. כי אלוהים אומר לך, תקשיב, אלוהים יש רק אחד, אתה לא יכול להיות גם כן, אתה בן אדם. אני אלוהים, מה אתה רוצה? איך אתה מצפה להיות אלוהים? אני מושלם, אתה מצומצם. איך אתה כמצומצם מצפה להיות מושלם? זה כאילו זה אותו דבר, אבל בצורה סיפורית. אוקיי. אלוהים אומר לך, מה אתה רוצה שלמות? אתה לא מושלם, אתה בן אדם, אתה בראתי אותך כבן אדם, שיהיה בן אדם. אתה אומר, מה זאת אומרת בן אדם? אבל אני רוצה להיות מושלם, אני רוצה שלמות של אלוהים, אני רוצה להיות אינסופי. וכן דבר כזה, אי אפשר. מה, אתה רוצה שני אלוהים? לא מוכן, אני בראתי אותך ואתה תהיה שם ואתה לעולם לא יכול להיות אני. לא משנה מה אתה עשה, אתה לא תהיה אני. כי אתה יכול להיות כאילו אני, אבל אני איך תהיה אני? מה, אתה רוצה להיות אלוהים? אתה לא אלוהים, איך תהיה אלוהים? מה? להיות אלוהים הכוונה להיות בחווה של שני מוצאי הכוונה. כן, אבל מה זה, כאילו... ואז מה שיכול... החזרה הזאת של אלוהים, מה אכפת שתהיה כאילו, אם אתה יכול להיות אלוהים? הוא לא מכריז, הוא מסביר לך. שאין דבר כזה בכלל, לא אכפת לו, רק מסביר לך שאין אופציה. תקשיבי, את לא היית פה, אמרנו עכשיו באיחור, באיחור של חודשים. תקשיבי, אלוהים, הכוונה התודעה הגדולה. התודעה הגדולה שזה גם את, בראת את עצמך כמצומצמת. ואיך את כאלוהים החלטת לגרום לעצמך כמצומצמת לא לחזור להיות אלוהים, על ידי שהצלחת לשכנע את עצמך כמצומצמת, שאין לך את האופציה לחזור להיות אלוהים. אומרת, כאילו, את כמציאות מרמה את עצמך כמצומצמת ואומרת, אין אופציה להיות מציאות חזרה. אני לא המציאות, איך אני המציאות? אין אופציה. עכשיו, זאת אומרת שהמציאות מנסה בכל כוחה לשכנע אותך שאין פתרון. לעולם לא תהיה בשלמות. לעולם לא, לעולם לא תהיה. אבל אם את באמת רוצה, אז זה לא מעניין אותך שאין פתרון. אז נכון, את סובלת יותר, רע לך יותר, את בדיכאון יותר, נכון. אפילו רק בדיכאון, אפילו זה, מה שאת רוצה. אבל אני באמת רוצה את השלמות. לא מנדים.